הזינוק במחירי השכירות. נתונים חדשים שהכין יושב ראש לשכת השמאים לשעבר, רועד דנוס, עבור חברת מגורית, ממחישים את המצב הקשה של השוכרים. רק בשנה האחרונה בתל אביב נרשמה עלייה של כמעט 3%. זה בתל אביב. בראשון לציון כבר מדובר על עלייה של כ6.5% לדירת 4 חדרים. בחיפה הזינוק עומד על כמעט 8%, ובאר שבע היא שיאנית העליות, עם זינוק, שימו לב, של כמעט 17% בשנה אחת. מוקדם יותר, דיברנו על העניין הזה עם דפני ליף, היום היא עומדת בראש ועד שוכרי הדירות. שלום גדעון. יכול להיות שהבעיה מתחילה ונגמרת בשורה תחתונה מאוד מצערת, אף אחד לא באמת סופר את שוכרי הדירות בישראל. השאלה של איפה נכנסת המשבצת של השכירות בתוך הסיפור הזה, ואיך מסתכלים על אנשים שחיים בשכירות, כתושבים במקומות בהם הם גרים, ולא בתור איזה מישהו שנכנס לך בשורת הרווח אחרי ש... סיימת לספור את ההכנסות שלך, כן, או את מה שמחסה לך את המשכנתה. אני חושבת ששם תמונה בעיה מאוד גדולה, של איך מסתכלים בכלל לציבור השוכרים בישראל. אז בואי, אני אגיד לך איך מסתכלים על הציבור הזה, כציבור שקוף. הנה, אפילו שר האוצר כחלון, שחרט על דגלו את נושא מחירי הדיור והנדלן, לא באמת עוסק מספיק בציבור השוכרים, למרות שאנחנו מדברים על 2 מיליון ישראלים. תראה, אני לא יודעת מה המצב הנדלן של אנשים שנמצאים בממשלה ובכנסת. אני חושבת ש... לצערי הרב, הציבור ששוכר דירות זה לא שהוא שקוף, הוא כאילו לא ברדאר. אנשים בוחרים לקדם את מה שקרוב או נמצא יותר בתוך המציאות שלהם. כן, זה מה שלא מוסיף גם למצבם הרעוע ממילא של שוכרי הדירות, זה בעלי הבתים שהרבה פעמים מרשים לעצמם לעשות מה שהם רוצים, לנסח חוזים דרקונים, זו רק דוגמה אחת, פשוט כי הם יודעים שיש להם בידיים קהל שבוי שאין לו הרבה ברירה. אתה צודק, זה חלק מהעניין של הגיבוי הנורמטיבי, שאתה יודע, אומרים, אתה צריך לסחוט את הלימון האטום. בלי זעזוע, כן? אין שינוי. אני חושבת שסוחי דירות חייבים לשפר את מעמדם בללכת לבית משפט ולדרוש את הזכויות שלהם לפי החוק שלא אוכפים אותו. והדבר הכי חשוב זה להתחיל לנהל מסע ומתן עם בעלי הבתים, ולא לפחד. את מדברת על זעזוע, והפעם האחרונה שזה קרה כאן, זה היה שאת וחברייך יצאתם לרחובות לפני 7 שנים, סחפתם איתכם מיליוני ישראלים שבאמת הרגישו שהם לא יכולים יותר, ואז גם נדמה היה שמשהו אולי הולך להשתנות, אז אולי שוב אין ברירה, דפני ליף, והפתרון היחיד הוא לחזור לרחובות, לצאת במחאה גדולה נגד יוקר השכירויות. קודם כל, אני אחריך, אתה רוצה להתחיל תנועת מחאה נוספת על הנושא של זכות דיור. אתה מוזמן לצאת לרחוב ותגיד לי כשזה קורה ואני אבוא. אני חושבת שהנקודה שאנחנו נמצאים עכשיו, 7 שנים אחרי המחאה, יש פה דור שהתבגר, התפקח, מבין שכוחות השימור של המצב הקיים הם כוחות מאוד חזקים. אנחנו מתעסקים הרבה מאוד במה כן ומה אלטרנטיבות ואיך בונים, ואנחנו כבר עוברנו שלב מלדבר ברמה של מהירות של ספרינט, כן, של תהליכים למראטון. הלוואי וזה ייקח פחות זמן. טוב, אני חושב שכולנו שותפים לתקווה הזו. דפני ליף, יושבת ראש ועד שוכרי הדירות בישראל, תודה רבה לך. תודה לך. והנה סרטון שיוצא בימים האחרונים כחלק מקמפיין להסדרת שוק השכירות, ואולי ממחיש יותר טוב, יותר מכל, את המצב העגום של השוכרים. הנאי הסלון ביניכם? הנאי חדר השינה ביניכם? שים לב, בעלת הדירה תוכל לפנות את השוכר ללא התראה וללא פיצוי. לא ניתן יהיה לארח יותר מ3 אנשים בדירה. אז מה אתה אומר? הנאה החוזה בעיניך?